אנחנו נמצאים במירון העתיקה, ומאחרינו המבנה הגדול עם הכיפות, זה קברו של רבי שמעון בר יוחאי. זה אחד המקומות המקודשים ביותר לעם ישראל, ורבי שמעון בר יוחאי התקדש בגלל האמונה בכוחו המאגי, הוא האיש שחיבר את ספר הזוהר. אני רוצה לספר פה אגדה קצרה שמספרת על קפיצת הדרך שרבי שמעון בר יוחאי היה מסוגל לבצע אותה. והסיפור קשור למאורע שקרה בטבריה ב-1794, כאשר מושל ארץ ישראל האכזר, אחמד אל-ג'זר, הטיל מס כבד על יהודי טבריה, ואיים עליהם, אם לא ישלמו אותו תוך 3 חודשים, יתלה את ראשי הקהילה. שלחו אנשי טבריה את רבי יעקב שמשון משפיטובקה להשיג תרומות בין יהודי צפון אפריקה. נסע רבי יעקב שמשון לטוניס, הגיע לבית הכנסת בטוניס, ושם לאכזבתו נוכח לדעת שאנשי הקהילה הם עניים כמו יהודי טבריה. אבל הם ניחמו אותו ואמרו לו שבטוניס חי אחד מלמד וו צדיקים. ואותו צדיק, אם יעזור להם, יסיר את הגזרה. שאל אותם, איך אני מאתר אותו? אמרו לו, לך לשוק, ושם תאתר יהודי שרץ מהר בשטח, ולמותניו חגור חבל. הוא ניגש לשוק, מצא שם את היהודי הזה, תפס בחבל ואמר לו, אני גוזר עליך להציל את יהודי טבריה. אמר לו אותו יהודי, אני עם הארץ פשוט, מי אני ומה אני? אמר לו, יודע אני שאתה צדיק נסתר ואני גוזר עליך להציל אותנו. הסכים היהודי, אמר לו, תפוס בחבל, הסתובבו סיבוב אחד, והם מצאו את עצמם כאן במירון. קפיצת הדרך בין טוניס למירון. אמר לו הפילי, המתין לי ליד הקבר של רבי שמעון, נכנס אל הקבר, יצא כעבור 5 דקות ואמר לו, הגזרה בוטלה, עכשיו תפוס בחבל שוב, חזרו חזרה תוך כמה שניות לטוניס. ושם הסביר לו שהוא פגש את הרשב"י, והרשב"י אמר לו שאכן הגזרה בוטלה. הלך אותו יעקב שמשון, עלה על אונייה, שט לארץ ישראל, הגיע כעבור כמה חודשים, וכשהגיע לטבריה, מצא את כל יהודי העיר יוצאים לקראתו בתופים ובמחולות. והסתבר לו שאכן באותו יום, השליט של ארץ ישראל, אחמד אל-ג'זאר, חזר בו מגזרתו, והייתה ישועה ליהודי טבריה, בזכות רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו נמצאים בבית הכנסת אליהו הנביא, ברובע היהודי בעיר העתיקה. במאה ה-16 רק כאן מעשה נורא, מעשה נס שהפך את המקום הזה למפורסם ביותר. באותה תקופה העדה הנוצרית בירושלים התנכלה למאות היהודים וניסתה לגרש אותם מן העיר. זה היה בערב פסח, ואחד הכמרים שונאי ישראל בעיר העתיקה הלך, תפס נער נוצרי, שחט אותו, ולאחר מכן ביום שישי שלפני הפסח ארז את גופתו בסדין, התגנב בחשאי לבית הכנסת הזה וטמן את הגופה בארון הקודש. ולמחרת בבוקר התפרץ יחד עם כל הנוצרים והערבים בעיר העתיקה, כל הכמרים והנזירים, והם האשימו את היהודים ברצח לצורכי פולחן,
כדי להשתמש בדמו של הילד לאפיית מצות. כלומר, זאת עלילת דם, נוסח ירושלים. היהודים המעטים שהיו כאן נרעשו. ההמון הסוער הזה עמד לרצוח אותם ולנקום את דמו של הילד. והנה, בשיא המאומה, הופיע רב הקהילה, רבי קלונימוס בן יעקב. כשראה מה קורה פה, לקח פיסת קלף, כתב עליה את השם המפורש, ושם אותה על מצחו של הילד השחוט. ולהפתעת כולם, הילד קם על רגליו, חי. קלונימוס התחיל לחקור אותו, אמר לו, מי רצח אותך? הצביע הילד על ראש הכמרים, שעמד בראש ההתנפלות. ולאחר מכן סיפר את המעשה כולו, חטף אותו, שחט אותו, וטמן אותו בארון הקודש של היהודים. לנוכח הסיפור הזה, הבינו כולם זאת עלילה, ראש הכנסייה עלה על הבמה, ביקש סליחה ומחילה מן היהודים, את הכומר הנבל כמובן אסרו, ותלו אותו. ליהודים הייתה אורה ושמחה, נס אמיתי של חג הפסח. אבל בכך לא תם המעשה. רבי קלונימוס עצר כל ימיו על זה שנאלץ לחלל את השבת ולכתוב ביום השבת בבית הכנסת, במקום הקדוש. וכאשר נפטר מן העולם, לפני מותו, ביקש שיגברו אותו לא בער הזיתים בין הרבנים המכובדים, אלא בשולי בית הקברות, ליד נחל קדרון, ולא ישימו למצבה מפוארת, אלא גל אבנים, בתקווה שהמעשה הזה יחפר על החטא שחטא, למרות שזה היה למטרת פיקוח נפש. אנחנו נמצאים בכניסה לבית הכנסת הקדום של מירון, בחזית של בית הכנסת, כאשר החזית פונה דרומה לכיוון ירושלים. בית הכנסת הוא מהמאה השלישית-רביעית לספירת הנוצרים, והוא אחד מהגדולים בבתי הכנסת בגליל. אורכו כ-27 מטר, רוחבו כ-14 מטר, מבנה מלבני. החזית היא חזית מונומנטלית, יפה, עם פתחים חצובים, בנויים גזית. זה הפתח העיקרי לבית הכנסת, ואפשר לראות שמעלינו המשקוף שלו שבור לכמה חלקים. עד לפני מספר שנים המשקוף נטע ליפול לפי אמונת המקובלים של צפת, כאשר ייפול המשקוף כולו יבוא משיח צדקנו. והנה הארכיאולוגים שחפרו כאן ושיפצו את המקום וגם שחזרו לא ידעו על האמונה הזאת, לכן הם הלכו ותמכו את המשקוף בבטון, בברזל, ובינתיים אין סיכוי שבקרוב זה ייפול. אבל אני מניח שכאשר יבוא ימי המשיח, תיפטר גם הבעיה הזאת.
אנחנו נמצאים ליד חומות המצודה הצפונית של טבריה. במקום הזה התרחש בשנת 1764 הסיפור שלנו שבעקבותיו נוצרה האגדה. באותה שנה הגיע לטבריה רבי נחמן מאורודנקה, סבו של רבי נחמן מברסלב, עם חסידיו, והתיישב בטבריה. הספרדים בטבריה לא הכירו את כוחו, אבל ידעו שיהודי כשר. והנה אותה שנה הייתה שנת בצורת, קשה ביותר. לא ירדו גשמים עד חודש אדר. פנו התלמידים לרבי נחמן להסיר את רוע הגזרה. אמר להם, בואו ועלו איתי לקבר רבי חייא הגדול בטבריה. ורבי חייא ידוע כמי שסגולתו להוריד גשמים. נשאו התלמידים בגדי חורף, עבים מאוד נגד הגשם, ויצאו לכיוון שער העיר. בשער העיר פגשו אותם המושל והקדי של טבריה. ראו אותם לבושים בגדים חמים, אמרו להם, מה אתם עושים? באמצע בצורת. אמרו, הולכים להביא את הגשם. צחק המושל ואמר, אתם העלובים תביאו את הגשם? בזכות האלוהים שלכם? אם הגשם לא ירד, אני אקרא אתכם לגזרים. הלך רבי נחמן עם תלמידיו לקבר רבי חייא, שנמצא בצל ההר, עלו והתפללו, והנה לא הספיקו לגמור את התפילה, והחל לרדת גשם זלעפות, כיסה את כל הארץ. אלמלא לבשו את הבגדים החמים, היו נרטבים. כשהגיעו לשער העיר, מצאו את המושל עומד נפעם ונרעש. לקח המושל את רבי נחמן, שם אותו על כתפיו, ורץ איתו בעיר, ואחריו כל הטורקים והערבים, וצעקו, מי גדול כאלוהי ישראל. ובזכות רבי נחמן, הכירו כולם את כוחו של אלוהי ישראל, והכירו גם את רבי נחמן. אנחנו נמצאים בפקיעין. בתקופה הזאת פקיעין הייתה יישוב של יהודים בעיקרו, והמיעוט היה כאן מיעוט של גויים. והנה זה היה כפר עשיר במעיינות ובמטעים, ותושבי הכפר הסמוך תרשיחא חמדו את המקום הזה. החליטו לקום ולכבוש אותו. לילה אחד עשו פזעה, אספו את כל הלוחמים עם רובים וחרבות, ויצאו לכבוש את פקיעין. אנשי פקיעין ישנו בבתיהם לבטח בלי לדעת על המזימה. והנה כשהגיעו תושבי תרשיחא לצפונו של הכפר, למקום בו נמצא קבר רבי הושעיה, יצאו מאזור הקבר מאות אנשים חמושים בלפידים, חרבות ורובים ותקפו אותם. נבהלו אנשי תרשיחא, הבינו שהמזימה נתגלתה, עשו עיקוף והלכו לכיוון שמאל, מערבה, ובאו משם וניסו לתקוף את הכפר מכיוון דרום מערב. וברגע שהגיעו לכאן למקום של קבר רבי יוסי, שוב חזר הסיפור, יצאו מאות אנשים עם לפידים, חרבות, רובים תקפו אותם. נבהלו אנשי תרשיחא, נסוגו פעם שנייה, טיכסו עצה והחליטו לבוא הפעם באיגוף אחורי מסביב. הלכו מסביב והגיעו אל ההר מעל פקיעין וגלשו מן ההר. ואז שהגיעו לקבר רבי שמעון בר יוחאי, למערת רבי שמעון בר יוחאי, נתקלו שוב במאות אנשים שיצאו מולם. נבהלו התרשיחנים, ברחו לכפרם, פקיעין ניצלה, אנשי פקיעין היהודים קמו עם שחר וגילו שתקפו אותם ומישהו פלאי עמד להם בשעת הצרה. אלה הצדיקים של פקיעין, רבי יוסי, רבי הושעיה ורבי שמעון בר יוחאי.
אנחנו נמצאים במערת צדקיהו, שמשתרעת מתחת לחומה הצפונית של העיר העתיקה בירושלים. המערה היא מחצבה עתיקה מתקופת הבית השני, שאורכה כ-220 מטר. אבל הקדמונים האמינו שאורכה גדול הרבה יותר. למשל, חז"ל האמינו שאורכה 40 קילומטר, והיא מגיעה עד ליריחו. ולכך קשרו את הסיפור על המלך צדקיהו. כאשר צבאות נבוכדנצר, הבבלי, הפקיעו את חומות ירושלים, המלך צדקיהו שרב וכל לוחמיו נמלטו דרך המערה הזאת ורצו לצאת ביריחו ולהמשיך במלחמה. אבל מכיוון שנגזר גורלו של המלך חזקיהו, זימין הקדוש ברוך הוא צבי שרץ על גג המערה לכל אורכה עד ליריחו, וכאשר יצאו הכסדים, ראו את הצבי הזה, רדפו אחריו. כאשר יצאו אנשי המלך חזקיהו מן המערה ביריחו, הגיעו הכסדים, תפסו אותם והם נפלו בשבי וגורלם היה מר ממוות. את המלך עצמו עברו, לפני כן הרגו את בניו לעיניו, וכולם הוצאו להורג. זה היה למעשה סופה של ממלכת יהודה. המערה עצמה, בניגוד למסורת העממית, היא מערה קצרה יחסית, ושימשה להפקת אבן המלכה, אבן גיר מעולה, לבניין בנייני הפאר של ירושלים, בתקופת הבית השני, תקופת הורדוס. אפשר לראות כאן את סימני החציבות על גג המערה. למעשה, זאת מחצבה ענקית, המחצבה העיקרית של ירושלים. הלל הזקן ותלמידיו במירון, שהיא המערה החשובה ביותר, ולמעשה כל פולחן העלייה לרגל במירון התחיל כאן ולא בקבר רבי שמעון בר יוחאי. כלומר, זה קדם בכמה מאות שנים להילולה הגדולה של ל"ג בעומר. והסיפור הוא כזה: היו עולים לכאן לרגל בל"ג בעומר וחוגגים הילולה של מים, לא הילולה של אש. מים היו חודרים למערה מלמעלה דרך הסלע, ממלאים את ארונות הקבורה של הלל הזקן ותלמידיו, והמים האלה זרמו כאן שלושה ימים ונחשבו למים מקודשים, וכל אלפי העולים לרגל היו באים אל המערה, ממלאים בקבוקים, כלים ודליים, שותים את המים האלה ולוקחים אותם, ואלה היו מים קדושים מרפואה. ברבות השנים התפתח בצד המקום הזה פולחן העלייה לרגל לקברו של רבי שמעון בר יוחאי. זה משום שכנראה התהליך של המים הקדושים פסק. עכשיו, לגבי הלל הזקן, הלל הזקן היה אחד מגדולי חכמי ישראל בכל הדורות, והוא להתייחס על משפחת בית דוד. שיטתו בהלכה נתקבלה, ואנחנו נוהגים היום כבית הלל, ולא כבן הפלוגתא שלו, בן הזוג שלו, שמאי, שהיה מחמיר יותר. ודרך אגב, קברו מצוי על ההר מנגד, קבר שמאי. אז גם בחייהם וגם במותם, הלל ושמאי נמצאים זה מול זה. אנחנו נמצאים במרכז הכפר פקיעין, במקום שלפי המסורת התחבא בו רבי שמעון בר יוחאי רשב"י עם בנו אלעזר, וישב בו במשך שנים רבות. זה היה לאחר דיכוי מרד בר כוכבא, כאשר הקיסר אדריאנוס גזר גזרות השמד על היהודים. הגזרות היו לא לשמור את השבת, איסור על ברית המילה, איסור ללמוד תורה, איסור סמיכת רבנים. רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי ורבי יהודה התכנסו והחלו לדבר על ענייני דיומא.
רבי יהודה שהיה פרו-רומי, שיבח את מעשי הרומאים. אמר, ראו מעשיה של אומה זאת. תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות. רבי יוסי, שהיה חכם, שתק. רבי שמעון בר יוחאי, שהיה קיצוני, גינה. ואמר, כל מעשיהן רק לצורך עצמם עשו. תקנו שווקים, להושיב בהם זונות. תקנו קשרים, ליטול מכס. תקנו מרחצאות, לעדן את עצמם. היה שם אחד בשם יהודה בן גרים, הלך וסיפר את הדברים, ונשמעו למלכות. החליטו הרומאים, רבי יהודה שעילה, כלומר פאר ושיבח, התעלה, רבי יוסי ששתק יוגלה, רבי שמעון שגינה יארג. הלכו וברחו רבי שמעון ובנו רבי אלעזר, ונחבאו במערה אחת. במערה הזאת הצרה ישבו 12 שנים. ברא להם הקדוש ברוך הוא עץ חרוב, ומן החרוב הזה התפרנסו. בתוך המערה ברא להם מעיין וממימיו שתו. ישבו כאן במערה הזאת 12 שנה, 12 שנים, עד אשר מת הקיסר. יצא בת קול ואמרה, מת הקיסר ובטלה הגזרה. יצאו מן המערה. אבל מכיוון ש12 שנים ישבו במערה, וכל הזמן אכלו רק חרובים ושתו מים, והיו בתוך האפר, נעשה גופם חלודות חלודות. מה זה אומר? הוקו במחלת אור. וכדי לרפא מן המחלה, הלכו אל טבריה, נכנסו לחמי טבריה, ושם במים החמים רחצו ונרפאו מן המחלה שלהם. כל זה קרה כאן בכפר הפקיעין, ומאז ועד היום הזה המערה מקודשת לבני ישראל, למוסלמים ולדרוזים, והם עולים לכאן ומבקשים בקשות ומתפללים במערה הקדושה של רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו נמצאים במרכז הכפר הפקיעין, במקום שלפי המסורת התחבא בו רבי שמעון בר יוחאי רשב"י עם בנו אלעזר, וישב בו במשך שנים רבות. זה היה לאחר דיכוי מרד בר כוכבא, כאשר הקיסר אדריאנוס גזר גזרות השמד על היהודים. הגזרות היו לא לשמור את השבת, איסור על ברית המילה, איסור ללמוד תורה, איסור סמיכת רבנים. רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי ורבי יהודה התכנסו והחלו לדבר על ענייני דיומה. רבי יהודה שהיה פרו-רומי, שיבח את מעשי הרומאים. אמר, ראו מעשיה של אומה זאת. תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות. רבי יוסי, שהיה חכם, שתק. רבי שמעון בר יוחאי, שהיה קיצוני, גינה. ואמר, כל מעשיהן רק לצורך עצמם עשו. תקנו שווקים, להושיב בהם זונות. תקנו קשרים, ליטול מכס. תקנו מרחצאות, לעדן את עצמם. היה שם אחד בשם יהודה בן גרים, הלך וסיפר את הדברים. ונשמעו למלכות. החליטו הרומאים, רבי יהודה שעילה, כלומר פאר ושיבח, התעלה, רבי יוסי ששתק יוגלה, רבי שמעון שגינה יארג. הלכו וברחו רבי שמעון ובנו רבי אלעזר, ונחבאו במערה אחת. במערה הזאת הצרה ישבו 12 שנים. ברא להם הקדוש ברוך הוא עץ חרוב, ומן החרוב הזה התפרנסו. בתוך המערה ברא להם מעיין וממימיו שתו. ישבו כאן במערה הזאת 12 שנה, 12 שנים, עד אשר מת הקיסר. יצא בת קול ואמרה, מת הקיסר ובטלה הגזרה. יצאו מן המערה. אבל מכיוון ש12 שנים ישבו במערה, וכל הזמן אכלו רק חרובים ושתו מים, והיו בתוך האפר, נעשה גופם חלודות חלודות. מה זה אומר? הוקו במחלת אור. וכדי לרפא מן המחלה, הלכו אל טבריה, נכנסו לחמי טבריה, ושם במים החמים רחצו ונרפאו מן המחלה שלהם. כל זה קרה כאן בכפר הפקיעין, ומאז ועד היום הזה המערה מקודשת לבני ישראל, למוסלמים ולדרוזים, והם עולים לכאן ומבקשים בקשות ומתפללים במערה הקדושה של רבי שמעון בר יוחאי.